החלק המשמעותי הכי קטן במוזיקה זה לא הצליל, אלא ג'סטות. והמקור של הג'סטות זה הגוף שלנו. שלום, שמי ורוניקה כהן. התחלתי את החיים המקצועיים שלי כמלחינה, למדתי קומפוזיציה בתואר ראשון, תואר שני, אבל תמיד משך אותי הנושא של חינוך. היה לי הרגשה שאנשים נמצאים במקום כמו אלה שיושבים סביב שולחן מלא באוכל טעים ובריא ומתים מרעב. ואני חושבת שאולי רוב הדברים שאני מחפשת ועושה ואולי הצלחתי לגלות זה בכיוון הזה, לקרב אנשים לאושר שיש בעולם ולחפש דרך לעשות איזה גשר ביניהם ובין המוזיקה שכל כך ממלא את הנפש שלנו. והדרך שאני מצאתי כדי לקרב אנשים למוזיקה זה שיטת המרות המוזיקליות. זו שיטה שמבוססת על העובדה שהשורש של הג'סטות המוזיקליות הם ג'סטות תנועתיות. וכשאני בונה מראה, אני מחפשת את השורש התנועתית שממנה נולד היצירה. ומי שמסתכל בעצם נכנס לראש שלי. יכול לשמוע את המוזיקה כמו שאני שומעת את המוזיקה. ולהפתעתי זה עובד. אם אני לקחת לדוגמה את הרונדו מהקונצ'רטו לאבוב של מוצרט, אנחנו רואים שהמוזיקה מתחילה עם איזושהי מנגינה פררררה מגולגלת, ואני יוצאת מבחוץ פנימה. למה? בגלל שהמנגינה מתחיל בחוץ ומגיעה לטוניקה, ומשם עולה ועולה ועולה, והפעם מגיעים למנוחה. כל התזמורת מצטרף, הנפח יותר גדול, ולכן אני עומדת. עושה אותם התנועות, אבל הפעם בעמידה. ומשם אנחנו עוברים לנושאים חדשים. הכלי נשיפה קצת מאיימים, והכלי קשת עומדים מאוד מאוד בעדינות, בפיוס. ואז מתחיל ריב בין הכינורות והצ'לים, עולים, יורדים, עולים, יורדים, פם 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 פם. הקרנות כאילו משתיקים את כל הריב, כל הכלים מנגנים במין סוג של קנון, גבוה, בינוני, הנמוך, ונסגר, קפיצה מאוד גדולה, ואנחנו בטוחים שזה הולך להיות הסיום, אבל לא, בגלל שזה קדנציה מדומה, והפעם באמת אנחנו מגיעים לטוניקה ולמנוחה. כשפתחנו את המחלקה למוזיקה מזרחית באקדמיה, שאלתי את עצמי, האם מרות מתאימות גם למוזיקה ערבית, כן או לא? ושאלתי את הסטודנטים מה דעתם, ואמרו לי שהם חושבים שזה מתאים עוד יותר למוזיקה ערבית ממה שזה מתאים למוזיקה מערבית. ובאמת הם המציאו מרות נורא נורא יפות, ומשתמשים בזה בהרבה בתי ספר, ואני באה ונהנית לראות את זה, איך זה באמת עובד, גם במוזיקה ערבית וגם במוזיקה מערבית. מאוד חשוב לציין שלעבוד עם מרות זה לא רק להכות את המרות של המורים, אלא התגובה היצירתית של הילדים, זה אולי הדרך הכי חשוב ללמוד. הם מסתכלים וקולטים, אחר כך מגיבים בתנועה חופשית, במרות שהם בעצמם ממציאים, בגרפים שהם בונים על בסיס של המראה של המורה, תנועות או מרות שהם ממציאים מהבסיס של גרף שלמדו מהמורה, וגם באלתור. ועבודה יצירתית עם ילדים זה אולי הדבר הכי חשוב בשיעורי מוזיקה, וזה גם מביא אותי אולי, סוגר את המעגל של קומפוזיציה, שילדים שיוצרים מוזיקה ושומעים מוזיקה הם חיים מוזיקה, והילדים האלה שיושבים סביב שולחן מלא באוכל טוב וטעים, ידעו איך לאכול, ויקומו שבעים ושמחים.